טוק טוק דפיקה בדלת, מי שם, מי שם, מי שם, אולי זה הרופא, אולי זה הרופא, ואולי זו השכנה הנימפומנית. זה ביידיש. ואחר כך נכנס הקצין גסטאפו ואמר, אינני הרופא, אינני האופה, וכן הלאה וכן הלאה. ואז אנחנו יוצאים ככה וטוק טוק דפיקה בדלת, אחרי שהוא לוחד את כל המשפחה. זה היה המחזה. אבל רואים את רואים את החרדה? רגע, את החרדה. חושבים שאם אנחנו עושים אנה פרנק המחזמר, אנחנו באים לצחוק על זה שילדה הייתה כלואה בתוך ארון בזמן הפלישה של הנאצים להולנד. זה מה שחושבים, וזה לא נכון. אנחנו עשינו את זה כי בחנוכה באותה תקופה היו עשרות מחזות זמר. כאילו אותנו תחושה שפשוט המפיקים כבר לא יודעים מאיפה לסחוט את הכסף ועושים על כל דבר מחזמר. אז אמרנו, הנה יש לנו עוד רעיון למחזמר, בואו ניקח את אנה פרנק. המחזמר אנה פרנק שהוכן לתוכנית המחשוף צונזר ונאסר לשידור. העובדה שהכותב יוני להב הוא דור שני לשואה לא השפיעה על החלטה. למה אמרו זה לא? כי זה היה בשנת 2000. היום לדעתי סיכוי יותר טוב שהם שדרים את זה, גם גבולי, אבל נעשו דברים בינתיים, זרמו מים, כאילו כבר נעשו דברים. היום הזיכרון לשואה, ובעיקר השימוש הלאומי בזכרם של הנספים, תמיד ליבו את חמתם של כותבי הסאטירה. מפריע לי המסחרה והמניפולציה והשקר שאופף את כל מה שנקרא זיכרון השואה. השימוש המניפולטיבי הזה בשואה, בסופו של דבר, הוא זה שגורם לזילות השואה. על אף שגם הביטוי הזה, זילות השואה, מעצבן אותי, או זילות המשהו, מכיוון שמה עומד מאחורי זה? זאת אומרת, זה דבר נורא נורא יקר, הנה באים והופכים את זה לזול. אז מה זאת אומרת משהו נורא נורא יקר? זה כאילו מתומחר, מקמתים את זה. הכי קדוש, הכי יקר, השואה. אחר כך קצת פחות יקר, פוגרומים. אחר כך קצת, יש מחירון, תעריף. תעריף קודשי האומה, תעריף פוגרומים, תעריף קורבנות עמנו. אז זה הכל תעמולתי ושקרי וכוזב ומעורר בי באופן אישי גועל. Hello and good evening. We are from the Israeli delegation and we wanted to ask for a favor. Look, I'll be honest with you. It's about the בחור שכי number 6, the little one. He is, how do you say, not very fast. Slow even, very. But very talented. Very. And we want to ask you for a little favor. Nothing big, just to give him 5-6 meter 4. Wolfgang! Come on, what do you say? 8 meters? Wolfgang! Ah, אתם הגויים, לב של אבן יש לכם. All you want to להשפיל אותנו. ירגע, פלדרמאוס. שאני ירגע, שהכלב ירגע. How do you not ashamed? You not see Schindler? All the television of the world watching us, you don't care. Haven't the Jewish people suffered enough? Finish the work. I'm a Jew too. Finish the work. Finish the work. Come on, down their mouths. המערכון הזה של החמישייה הקאמרית הפך לקלאסיקה. לכאורה הם לגלגו על הישראליות, אבל למעשה הם נגעו בתחושת הקורבנות היהודית. נסענו חמישה ציירי אומני קומיקס ישראלים, ופגשנו בלודג' חמישה מהעירים פולנים,
מהיום הראשון שנחתנו, ההתייחסות אלינו מהקבוצה הפולנית הייתה ג'וז. כל ארוחת בוקר אמרו, "Free Jews didn't go down yet." ועם הימים התרגלנו לזה. זאת ה-High Jews. רק רגע. שנייה אחת. יושבים שם הזוג הזה שבמקרה הזה הוא פולני. הם באיזה מין סוג של פיקניק, הם יושבים עם צלחות, הצלחות, לא פלסטיק, אבל מין צלחות חד פעמיות שלהם, ואוכלים את הגפילת הפרפר שלהם, ועוברת הרכבת. שהרכבת במקרה הזה זה היי ג'וז, אבל בסך הכל דברים איומים, המצב הזה של הנתק שלנו, מדברים איומים שקורים בזמן שאנחנו, אנחנו רואים את זה ולא רוצים לראות את זה, ולא רוצים להתייחס, הוא אמירה יותר כללית. תראי, יש לי, במקרה שלי יש שני הורים ניצולי שואה, זאת היו, נפטרו, ניצולי אושוויץ. אני הרגשתי, זה עניין של טיימינג פנימי, שאני רוצה לגעת בזה כי נגעתי בילדות שלי, בהצגה הזו, בכלל אני, מעבר לסטנדאפ הקצבי והשנון של כאן ועכשיו, לקחתי את הקהל למגירות הזיכרון שלי לילדות, וממש המחזתי, זאת אומרת, פתאום את רואה תמונה, תמונה של איך היה אז. חנה לסלו אמנם לא עוסקת בסטירה, אבל ההומור הוא האח הקטן, המנומס יותר. וגם זה לא היה ברור מאליו. אמרתי, מותר לי, אני רוצה לספר את זה מהזווית ראייה שלי. כילדה, כלומר, צריך גם להיות עם, עם פה ושם זה נשמע נורא, אנחנו כל מיני, כן, אבל יש, כשאני אומרת ש, שאני, שאני בתור ילדה חשבתי שהגרמנים מחשבם זו מילה אחת, כי אצלנו בבית הכל הזה, אבל שאני אומר, אוי, זה אותו טוב, זה אותו גרמנים מחשבו, ואתה גרמנים מחשבו, מה אתה אומר? גם אשתך גרמנים מחשבו, אימא מחשבו, זאת אומרת, זה הכל הלך באימא מחשבו, וזה הלך ביחד. אני מחלק את הבדיחות שואה לשתי קטגוריות, בוא נקרא לזה. קטגוריה אחת היא הנחותה בעיניי, אבל היא עדיין לגיטימית לחלוטין, וזה, אני קורא לזה לצלצל ולברוח, לצלצל בפעמון ולברוח. היינו, כשהיינו ילדים, אחד מהתעלולים הכי אהובים עלינו זה לצלצל לשכנה הכי מעצבנת ולברוח. מצחיק מאוד. אבל יש בזה משהו מאוד משחרר, וכל נושא שאסור להתעסק בו, או שיש עליו טאבו, או שיש עליו איזשהו, לאו דווקא איסור, אלא רצינות שנכפית עליו, אז אוטומטית הנפש רוצה להשתחרר מזה. מכיוון שהשואה מציבה חידה כל כך עמוקה ובלתי פתירה, אז פחדנו להגיע לשם. כל דבר, בדיחה תמיד מה שהיא עושה זה שהיא, בגלל שהיא נעימה ומצחיקה, אז היא מאפשרת לך להיכנס בחשאי ובחמיקה למקומות שבדרך כלל הנפש נעולה. לא, שם על זה לא מדברים על זה. זה נושא סגור, נעול, יש שם חידה, יש שם פצע, לא נוגעים. אני פרס לדעת אתם פה. הלו, רגע, מה זה? מה קורה פה? מצאנו אתכם, זה מה שקורה. מה זה מצאתם אותנו? חיפשנו, מצאנו, לא קל להתחבק כל כך הרבה זמן מגרמנים, כל הכבוד. הנחת היסוד היה שאנחנו פשוט, אנחנו כולנו מתחבאים באיזה עליית גל באיזה מקום בוורשה. מלחמת העולם מעולם לא נגמרה, שנה 43. מרוב שאנחנו תקועים בעליית גג הזאת, דמיינו לעצמנו שנגמרה המלחמה, ויש לנו מדינה, ויש לנו תרבות ישראלית, ו... אבל לא, זה היה משהו שחלמנו בלילה, זה הזיה. לא, זה תופעה ידועה. מה? כשאנשים מתחבאים הרבה זמן מקום אחד, הם מתחילים לדמיין שהכל בסדר, שהכל נגמר, שאין יותר מלחמה. כן. שיש כבר מדינה. כן. ושלא הורגים יותר יהודים. עזר שאני לא אקח קו-קו שלי, אכניס לך אותו לתחת ויפתח לך שם סנדלריה. לא, באמת, סליחה כאילו על הדיבור הזה. אבל אנחנו פה, אנחנו בתל אביב. מה, על מה אתה מדבר? אשליה. בתוכנית טלוויזיה. אשליה. ויש לנו מדינה שלנו. אשליה. וצבא שלנו, ומשטרה שלנו, וארץ ישראל שלנו. אשליה, אשליה, אשליה.
זה, זה, זה מתמטיקה, אתה צריך, אתה מעביר משהו קשה ואתה צריך לתת, לשבור עם איזשהו, זה לא מקרי, זה אתנחת קומי, כי אתה הולך וזה נהיה טיפה יותר כבד, ואני לא פחדתי לגעת בכבד כי זה, כי זה שלי. שקלזים, ובילילה, היי, דתיים, חילון לא דתיים היום לא, ובילילה. אנגלמייר לא הסתפק בחומרי ההשראה מלודג' ועבר לחומרי שרדות של ממש.